וידוי חושפני. למה עזבתי קריירה מצליחה בת 15 שנה בהייטק בשביל לעזור לאנשים להיפטר מכאבים דרך התמחות ברפואה סינית. לפני כ10 שנים אובחנתי עם בעיה רפואית. המנתח הבכיר בארץ אמר לי משפט שאני לא אשכח בחיים. הפתרון היחיד הוא ניתוח, וגם לא יש רק 20% הצלחה. בעצם הוא אמר לי, לפני גיל 30, אתה בדרך לחיים של ניתוחים חוזרים. ואני הייתי סקפטי בטירוף, אבל אחותי התעקשה שאני אנסה רפואה סינית. אני זוכר את הטיפול הראשון עד היום. 3 מחטים, והכאב ירד בצורה דרמטית. אני אמרתי לעצמי, אם זה מה שקורה בפעם אחת, מי יודע מה יקרה עם הזמן? אז המשכתי לטיפולים. וכל פעם ראיתי עוד שיפור, ועוד שיפור, ועוד שיפור. אנחנו התחלנו לרווח, בהתחלה זה היה פעמיים בשבוע, אחר כך פעם בשבוע, אחר כך פעם בחודש, עד שבסופו של דבר לא הייתי צריך כבר טיפולים. והיום, 10 שנים אחרי, אני בריא, הסימפטומים פשוט נעלמו, והניתוח מעולם לא קרה. אז הלכתי ללמוד רפואה סינית, בהתחלה כדי לתמוך בריפוי שלי בעצמי, ובסטאז' אני גיליתי משהו גדול יותר, את היכולת שלי לעזור לאחרים לצאת מכאב שהם חיים איתו שנים. ומאז אני שם. לא הסתכלתי לאחור, ואני שמח על זה שאני יכול לעזור לאחרים לחיות חיים טובים יותר. אז אם גם את היית רוצה לחיות חיים כאלו, להימנע מכאבי מחזור משתקים, להסדיר את המחזור, אם יש בעיה של אנדומטריוזיס, או סיוע בבעיות של פריון, כל מה שמכביד עלייך, אז את מוזמנת ללחוץ על הכפתור ולהשאיר פרטים, ואני אחזור אלייך לייעוץ ללא עלות. מאחל לך המון בריאות.